קצת. בוא נגיד בוקר טוב לעורך דין רן כהן רוכברגר. אמרתי את זה נכון? נכון. לשעבר הסנגור הצבאי הראשי, מומחה בדין צבאי. כן, בוקר טוב. הזמנתי אותך בגלל אותה טרגדיה של שני הקצינים שנהרגו. בעקבות האירוע הזה התחיל דיון, בעיקר ברשת, על האם זה קרה בעקבות הוראות הפתיחה באש, שלמעשה הוקלו לפני כחודש, מתוך מטרה של החיילים יהיה יותר פשוט או קל להפעיל נשק אל מול איום. ורציתי לשאול אותך, האם הטענה שהאירוע הזה הוא תוצאה של ההקלה בהוראות פתיחה באש, הוא נכון, היא נכונה? שאלה טובה, אני גם רואה אותה פרוסה פה לא רק ברשתות, אלא בעיתונים כאן שמונחים. אני חושב שצריך להרחיב רגע את הסקופ. כנראה, וכרגע יש לנו רק את התחקירים הראשוניים, והתחקיר יימשך, ויש פה ועדת מומחים וחקירת מצ"ח, והעובדות הן חשובות כאן. כנראה, אני אומר את זה בזהירות, שאין קשר סיבתי ישיר בין שינוי הוראות הפתיחה באש לבין התוצאה הקטלנית, כיוון שהנסיבות, כפי שאנחנו מכירים אותן עכשיו, הייתה שבסופו של דבר הייתה שם התקלות, התקלות למעשה, פנים אל פנים, מרחק מאוד קצר, 10 או 15 מטרים, עם טרגדיה של טעויות, כשכל צד חושב שהוא נתקל במחבלים, ולכן הוראות הפתיחה באש הרלוונטיות והשינוי בהן לא היה, אבל... אבל רגע, אני חייב... אני רגע רוצה להשלים, אבל אני חושב שכן יש קשר רחב יותר, והשינוי של הוראות הפתיחה באש, שמהדהד כמה אירועים נוספים, בראל חדריה שמואלי, זיכרונו לברכה לשעבר, כן קשור לזה באופן עקיף, כי השינוי של הוראות הפתיחה באש, שהביא לתחושה של הקלה ואמצעים נוספים לתפוס גנבי נשק, חייב להיות מלווה לא רק בשינויים האופרטיביים, אלא בתפיסה כללית ומדיניות, ופה נראה לי שיש תקלה. אני חייב שנייה לשאול את השאלה שאני חושב שהיא לא רגישה, אבל חייבת לי שאלה. אתה היית הסנגור הצבאי, אתה מאוד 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 רגיל בתיקים האלה, יש לך ניסיון עצום. בסופו של יום יכול להיות שיהיה פה הליך משפטי, יכול להיות שאפילו זה הגיע לבתי משפט צבאיים. איך מתמודדים עם תיק כזה מצד הנאשמים? מה עושים? קודם כל זה אכן אירוע קשה, קשה כל כך, של אירוע של דוץ בין כוחותינו לכוחותינו, אירוע נורא והיום וגם חריג מאוד, כי זה לא אירוע של מוות נורא ומיותר בפעילות מבצעית, זה אפילו לא פעילות אימונים, זה פעילות שגרתית, מעין שיטורית פרטית, שאני רואה כאן גם את הפרשנויות, מוות כל כך מיותר, ללא שום הצדקה, עם איזו יוזמה פרטית כנראה, שאפשר, שיש לה הצדקות לנסות לתפוס גנבי נשק, אבל בחוסר תאום בסיסי, וזה, אני לא מצביע על הגורמים הזוטרים שם ועל האנשים עצמם, אלא צריך לבדוק את הנהלים שם ואת הפרקטיקות. ומה יכולים להיות עכשיו ההליכים שיקרו בעקבות אירוע כזה? קודם כל אנחנו שומעים שיש מלבד התחקיר גם ועדת מומחים, וטוב שכך, שיש פה בדיקה חיצונית לגוף שבודק את עצמו, וגם חקירת מצ"ח. מטבע הדברים, החקירה פחות התמקד, תעסוק גם בעניינו של הקצין שירה, שליבי גם יוצא אליו, בנסיבות הבלתי אפשריות האלה, והיא תתמקד בדרגים שמעליו, ובנהלים, ובמדיניות, ואולי בכשלים רחבים יותר, של איך יוצאים ואיך מתאפשר ביחידה לצאת, מבלי שמסדירים את הדבר הזה. אני רוצה לשאול אותך, אתמול ראיינתי את האלוף במילואים ישראל זיו, שהיה ראש אגף מבצעים, שאלתי אותו על עניין של הוראות פתיחה באש. והוא אמר לי דבר כזה, תראי, הוראות פתיחה באש זה מסגרת. בסוף יש פה הרבה משקל לשיקול הדעת של מי שמפעיל את הנשק. אתה כסנגור צבאי, כשאתם בודקים אירועים כאלו, אתם גם בודקים שיקול דעת, או שזה טכני בלבד, האם הוא עבד לפי הוראות פתיחה באש? אז השאלה מצוינת, והתשובה היא גם וגם. כלומר, באמת, כפי שאמר האלוף זיו, הוראות הפתיחה באש, או כללי הפתיחה באש במינוח המשפטי שלהם, זו מסגרת. היא גם לא מסגרת מחייבת, זה לא אומר שחייבים לראות, אלא שאפשר לראות. ואפשר לראות בהתקיים כל המדרגים שהיו. גם אם היו הנסיבות שאפשרו ירי שכזה, זה לא אומר שצריך היה. פה חלק בלתי נפרד, הצד השני של המטבע, של הכללים ושל הרעות, הוא המדיניות, מדיניות הפעלת האש, וההכשרה המקדימה, ומקרים ותגובות, ותחקירים קודמים, מתי נכון להפעיל את הוראות הפתיחה באש האלה, באיזה נסיבות,
ויש מקרים שבהם גם כשהייתה הפרה או אי עמידה בהוראות הפתיחה באש, זה לא יוביל לנקיטת צעדים פליליים, גם לא פיקודיים. אם הנסיבות של חוסר ודאות, של בהילות, אפשרו או אפשר להבין את ההפרה הזו. מה זאת אומרת לא חייבים? לפני כמה חודשים מתפרסם איזשהו תיעוד של מחבל שמתקרב ממש בטווח אפס ללוחם גולני ומשליך עליו בכתב, הלוחם לקח צעד אחורה והייתה ביקורת ציבורית, ובעקבות כך גם דובר צהל אמר שבאמת הלוחם שגה בכך שהוא לא ירה. כשאני אומר לא חייבים, הכוונה היא שלעולם יש שיקול דעת לחייל או למפקד שבשטח. כלומר, זה לא איזה אלגוריתם טכני, פורמליסטי, אם עושים כך, אתה חייב כך, אלא זה נותן לך את המסגרת, נותן לך את הכלים, ותמיד בשטח אתה צריך להפעיל את כל המנגנוני החשובה והתאמה לאירוע. אז אולי בעצם צריך להוסיף בנהלים, לעשות כאילו גם אימונים על תקריות דוץ. עושים את הדברים האלה, יש תחקירים, מפיצים אותם, מבקה, יש יחידה בצבא שכל התכלית שלה זה להפיק לקחים ולשדר אותם הלאה ולהעביר אותם ולתווך אותם לחיילים. במקרה הזה, אותם, מה שכל כך נורא בו, מלבד התוצאה הנוראה, ואני שולח תנחומים למשפחה, וגם חיזוקים לקצין, כי חייו נהפכו גם עליו. שמעתי בן משפחה של אחד המנוחים אומר שאין בליבו על אותו קצין, הוא גם היה בסיטואציות כאלה. מה שכל כך נורא במקרה הזה, הוא שהאירוע הזה כל כך מיותר, זה לא הייתה סיטואציה שבכלל הייתה צריכה להתקיים. כן. זה לא סיטואציה צבאית הכרחית של התקלות או של אירוע שבו כוחותינו לפתע נתקלים בסיטואציה שאי אפשר היה לצפות אותה, אלא כלל לא היו צריכים להגיע למצב. תקן אותי אם אני טועה, לא זוכרת אם שאלתי אותך את זה לפני זה או לא. אתה פעם הצגת חייל שירה בטעות בחבר שלו, נכון? נכון, אני הצגתי כמה וכמה חיילים כאלה ומפקדים. בימים אלה מחכים להכרעת דין בעניינו של חייל שירה בטעות למוות בפליטת כדור במפקד שלו. מה עובר על אותו חייל שיורה בטעות? אני יודע לומר, עוד פעם, אם שאלת על אותו חייל מחטיבת הנחל, הוא עבר תהליך, הוא עדיין עובר והוא יעבור, תהליך שלא נגמר. הוא מוגדר על ידי פסיכיאטרים, כפוסט-טראומטי, דיכאוני. בן כמה הוא היה? הוא חייל, בן סמל ראשון, בן 20. הוא שוחרר מהצבא כפטור נפשי. רגע, זה קרה בגלל התקרית או לפני? לא, לא. לפני התקרית הוא היה אדם שמח, הוא היה מלא שמחת חיים, ולאחר מכן, ועד היום, עברה שנה מאותה תקרית נוראה, עם הלקאה עצמית והאנשה עצמית ותרופות פסיכיאטריות. הוא היה מאושפז לפרק זמן בבית חולים פסיכיאטרי. אתם יודעים שהאשמה עצמית, הייתי בביקור לפני כמה שבועות בבית חולים פסיכיאטריים מרחבים, והם דיברו על זה, זה בעיר יעקב, והם דיברו על זה שהאשמה עצמית ורגשות אשם זה הרגע שהם הכי מתקשים לטפל בו, הוא הכי הרסני, והוא, אני לא רוצה להגיד, הוא לא בא ריפוי, אבל הוא לא באמת בא ריפוי. אבל מה בכל זאת, אתה יכול לעזור? נושאים את זה לכל החיים, לכל החיים. כשאתה מלווה חייל כזה, זאת אומרת, אני תוהה לעצמי, עד כמה ההתעסקות המשפטית, ההגעה לדיונים ומועילה, או בהכרח לא מועילה, כאילו לאותם חיילים שהם באמת... לא מועילה, אני יודע לומר שעוד פעם, אם נגיע לאותו מקרה, אירוע מותו הנורא של יונתן גרנות, זכרו לברכה, גם החייל היורש, הוא גם מטובי בנינו, מלח הארץ, בדיונים המשפטיים כמה וכמה פעמים התמוטט ופונה. כשהוא מעלה קצף ובאופן... וקיבל טיפול רפואי. יש לי שאלה, הרי אני חושב שיעל אומרת דבר נורא נכון, העתקת הדיון הזה לזירה המשפטית היא כנראה עושה נזק עצום. אני יודע שבמשפטים כלליים לפעמים יש גישור פלילי. יש אפשרות לגישור עם הצבא? זה משהו שיכול לקרות? כן, יש מקרים כאלה של גישורים, יש עניינים שלפעמים צדק מאחה, יש הרבה פעמים שההבנה היא שהצד המשפטי, הסנקציה הפלילית, הרי היא לא תחזיר את ההולכים כמובן. לפעמים כשיש הפרת הוראות חריפה, אין מנוס מלנקוט צעד משפטי, אבל לא זה ייתן ריפוי ולא זה... כמובן מאוד חשוב הצד הפיקודי. אולי צריך לנסות להזיז את התיקים האלה לכיוון הזה של גישור? נכון, באירועים מבצעיים, כאשר יש תקלה באירוע מבצעי, במקרים נדירים, יהיה הליך פלילי. כשמדובר בתאונות אימונים, זה גם חריג מאוד, כשמדובר במשחק בנשק, או באירועים שאין להם שום הצדקה, שם לרוב ימצאו הליכים פליליים, אבל באמת, אל מקרים כל כך קשים, שבהם שתי משפחות נהרסות במעגלים רחבים, פשוט כואב הלב.
שלום. עורך דין רן כהן רוכברגר, תודה רבה לך. תודה רבה.